וג' בתמוז זה יום של חשבון נפש, של התבוננות בגדולתו של הצדיק. כל יהודי, כל ישראלי פוגש אותנו בזווית אחרת שמרגשת אותו ונוגעת בו בחיים שלו. הוא יוצא לשליחות באיזשהו מקום, אף אחד לא דואג לו לשליחות שלו, לפרנסה שלו. הוא אומר, אני עכשיו מגיע לאיזושהי משבצת על הגלובוס, ואני עושה את זה למה? כי כך הרבי אמר שאנחנו נכין את ביאת משיח. ג' בתמוז זה קודם כל יום היסטורי בעם ישראל בכלל. זה יום שלפני 3,300 שנה, כשיהושע נלחם באויביו, ראה שהאויבים שלו הולכים לברוח, והתחיל להחשיך, והוא התפלל לקדוש ברוך הוא שיעצור את השמש. שמש בגבעון דום, כלומר בג' בתמוז בהיסטוריה של עם ישראל, השמש נעצרה בשמיים ולא שקעה. ביום הזה, בגשמיות, הפסקנו לראות את הרבי, מה שקוראים לזה היום הילולה, יום של שמחה בעם ישראל, אבל השמש הזאת לא שקעה, היא ממשיכה להאיר וללוות את עם ישראל עד עצם היום הזה. בג' בתמוז זה יום של חשבון נפש, של התבוננות בגדולתו של הצדיק, בהשפעתו של הצדיק, לימוד תורתו. בג' בתמוז הרבה אנשים נוסעים לניו יורק ועולים לציון להתפלל. הרבה מאוד אנשים עושים מה שנקרא התוועדות. התוועדות זה מקום שיושבים כולם ביחד ומברכים ומתפללים ומקבלים החלטות טובות בהקשר של היום הזה. היחס שלנו כחסידים ליום ההילולה הוא יחס מורכב. זה מצד אחד יום עצוב ויום קשה עבורנו. ביחד עם זה אנחנו יודעים שיום הילולה של צדיק, כמו ל"ג בעומר וכדומה, זה יום של שמחה ויום שהוא משפיע בשמיים. יום מאוד מאוד אישי של כל חסיד, יום של התבוננות. כל חסיד מרגיש את הקשר שלו עם הרבי, אם אתה רוצה או לא רוצה, זה לוקח אותך לנקודה איפה אני בקשר שלי האישי עם הרבי. זאת אומרת, לשבת ביום הזה לאור מורשתו של הרבי, ולראות מה אני יכול להוסיף, מה אני יכול לעשות בתורה, במצוות, במעשים טובים, בשביל לקרב אותנו עוד צעד לקראת הגאולה. אנו מאמינים כי צדיקים במיטתם קוראים חיים, ואנו רואים את זה במוחש. על ידי פעילותו, על ידי שלוחיו בכל רחבי העולם, שרק זה הולך ומתגבר, ויש יותר שליחים של הרבי לאחר הסתלקותו מאשר לפני הסתלקותו. בגשמיות לא היו לרבי ילדים, אבל ברוחניות כל חסידיו ובפרט שלוחיו הם הילדים שלו. המורשת של הרבי זה אהבת ישראל, אהבת התורה ואהבת ארץ ישראל, כמובן עם כל קיום התורה והמצוות על פי שולחן ערוך. המורשת של הרבי מלובביץ' זה במילה אחת משיח. כשהרבי קיבל את הנשיאות, הרבי אמר שהמשימה של הדור שלו, שלנו, זה בעצם להביא את משיח. מה שהכי בולט במורשת הזאת זה כל הנושא שנקרא הפצת היהדות. נושא שהיום נראה לנו נושא טריוויאלי, אבל בשנים הראשונות שהרבי התחיל את זה לפני 50, 60 ו-70 שנה, זה היה מה שנקרא כל קורא באפלה, הוא היה מהראשונים. אם פעם היו עושים את זה רק בחב"ד, ברבות השנים הצטרפו כל כך הרבה תנועות מבורכות שמפיצות את היהדות לכל שכבות הציבור בכל רחבי העולם. אותנו החב"דניקים מכירים בתאילנד, במסעדות, בהודו, מכירים אותנו בכל מקום בעולם. כל יהודי, כל ישראלי פוגש אותנו בזווית אחרת שמרגשת אותו ונוגעת בו בחיים שלו. אבל בסופו של דבר, כל הסיפור הזה הוא בשביל להביא מטרה אחת, בשביל להביא את ביאת משיח. לרבי היה כוח מיוחד, הדאגה שלו ואהבת ישראל שלו זה דבר שאין לו שני. הפרויקט מפעל השליחות של הרבי זה פרויקט שמאגד בתוכו את כל המבצעים שהרבי הכריז עליהם, מבצע תפילין, מזוזה, יש 10 המבצעים, והקודקוד שלהם זה מבצע ביאת משיח. שליחי חב"ד בכל רחבי העולם זה דבר שהוא דבר יוצא דופן. כל שליח שיוצא לאיזשהו מקום בארץ או בעולם, הוא יוצא לשליחות באיזשהו מקום, הוא לא מקבל משכורת מאף אחד. אף אחד לא דואג לו לשום דבר, לשליחות שלו, לפרנסה שלו, והוא יוצא עם אשתו בידיים חשופות, ואומר, אני עכשיו מגיע לאיזושהי משבצת על הגלובוס בארץ, בעולם, ואני עושה את זה למה? כי כך הרבי אמר שאנחנו נכין את ביאת משיח. אנחנו היינו רגילים תמיד שבשביל ללמד תורה צריך להיות רב גדול, צריך להיות תלמיד חכם, צריך להיות מורה הוראה, צריך להיות דיין. הרבי לימד שכל בן אדם מה שהוא יודע יכול ללמד מישהו אחר. הרבי הסתכל על ביאת המשיח ועל הגאולה כמשהו ריאלי ומשהו אמיתי ולא איזושהי אמונה תיאורטית. פשוט להיות מוכנים, כמו שאנחנו מגיעים לחתונה צריכים שתהיה חליפה ושיהיה אולם, ושהמנות יהיו מוכנות, ושיהיה הזמנות, ושיהיה צלם. הגאולה מגיעה, זה אומר שכל יהודי צריך להיות מוכן. איך מוכנים?
מקיימים שולחן ערוך. המסר שלנו הוא שככל שאנחנו מתעכבים בזמן ורואים עוד צרות ועוד אסונות, זה לא צריך להחליש אותנו אלא אדרבה. זה מראה שאנחנו יותר ויותר מתקרבים אל הגאולה, ואנחנו צריכים לדעת ולשמוח שהדור הזה הולך להביא את המשיח, ולהתעודד שהנה זה הולך להגיע. הרמב״ם כותב שכל יהודי צריך להסתכל על עצמו ולהבין את האחריות שיש לו על כל העולם כולו. כל מעשה טוב, כל דיבור טוב, כל מחשבה טובה שהוא יעשה, שהוא יחשוב, שהוא ידבר, יש לזה משמעות מכרעת על זירוז העולם לקבלת פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.